אתם שומעים את זה? זה הצליל של אירופה שוקעת. מכירים את הדבר ההוא שכולנו חששנו ממנו במשך חודשים? אז הוא קרה אתמול. ספרד, הכלכלה החמישית בגודלה באירופה, הודיעה שתבקש סיוע מהאיחוד האירופי לבנקים החולים שלה. האם לאירופה יש מספיק כסף כדי לחלץ כלכלה כמו ספרד, הגדולה פי 10 מזו של יוון? בכלל לא בטוח. היבשת מוצאת את עצמה כעת במצב שבו כל הקלפים נטרפו. פשיזם ביוון? אימפריה גרמנית שתשלוט בכל אירופה? הכל יכול לקרות. מה שיהיה הוא לא מה שהיה, וגם לא מה שהווה. היבשת כולה נמצאת כעת על סף תהום, וכשהיא תיפול, היא מאיימת לקחת את כולנו יחד איתה. אם היורו יקרוס, עוד נתגעגע למשבר של 2008. אתם שומעים את זה? זה הצליל שלנו. מתקרבים לקצה הצוק.